مرحبا للجميع. معكم جاد من بودكاست الدكتوراه في سوا. שמי ג'אד, נעים מאוד. היום אנחנו עם פרופסור דרורית נוימן, דיקנית הסטודנטים, דיקנית בדיקנת אוניברסיטת תל אביב. היא גם סגל אקדמי בכיר בביולוגיה תאית והתפתחותית, ומופקדת על קתדרה בדיקנת ומנהל הפקולטה לרפואה. זה מדויק או שזה לא כל כך? לא, זה די מדויק. מה שלומך? תודה רבה. נעים מאוד, תודה על הזמן שלך. תודה לך. אז קודם כל, בואי נעשה היכרות קטנה. אם את יכולה בבקשה ככה לשתף במסע שלך, גם כסטודנטית וגם כחוקרת וגם כדיקנית באוניברסיטת תל אביב. אז אוקיי. אני למעשה למדתי תואר ראשון בביולוגיה באוניברסיטת תל אביב. האמת ששנה ראשונה לפני שהתחלתי את התואר בביולוגיה, למדתי ספרות אנגלית ואומנות, ואחר כך החלטתי לעבור לביולוגיה. תואר שני ביולוגיה עשיתי במכון ויצמן, ותואר שלישי גם כן במכון ויצמן. אחר כך נסעתי לפוסט דוקטורט ל-Whitehead Institute שמסונף ל-MIT בבוסטון. אחר כך חזרתי בתור חברת סגל בכיר באוניברסיטת תל אביב בפקולטה לרפואה. האמת שמאז ומתמיד הפוקוס, התשוקה שלי קשורה לכל דבר שקשור לסטודנטים. הרצון שלי לחזור לאוניברסיטת תל אביב היה להגיע למקום שבו החיים הסטודנטיאליים והמאמץ של האוניברסיטה היא לטובת הסטודנטים. מחקר הוא גם כן בתשוקה שלי, אין מה להגיד, אבל בפירוש הנושא הסטודנטיאלי הוא מעל ומעבר. כשהתחלתי את החיים המקצועיים שלי באוניברסיטת תל אביב בפקולטה לרפואה, מעבר לעבודת המחקר שאני עובדת שנים רבות על הורמון שנקרא אריתרופויטין ומעודד התפתחות והתמיינות והתפתחות של השורה התאים האדומה בגוף. אז המינוי הראשון שלי היה בתור מורה מלווה לסטודנטים לרפואה, למחזור של סטודנטים לרפואה. ואני חושבת שאני בכוונה מדגישה את התפקיד הראשון הזה, כי היום יש איזושהי סגירת מעגל עם התפקיד בתור דקנית הסטודנטים והסטודנטיות בדקנת להצלחה. אז מילאתי את התפקיד הזה במשך 4 שנים, וב4 שנים האלה בעצם עשיתי reaching out לסטודנטים לרפואה במחזור הספציפי שליוויתי אותו. הייתי נפגשת איתם באופן תדיר, נכנסת להרצאות ודוגמת את ההרצאות שלהם, מתווכת לפעמים רצונות וצרכים למרצים, ומלווה סטודנטים באופן אישי, כאלה שנזקקו לקצת יותר תמיכה או עם בעיות ספציפיות. בשלב יותר מאוחר הייתי בוועדת מורים תלמידים בפקולטה לרפואה, ואחר כך יושבת ראש ועדת הוראה לסטודנטים לרפואה לשנים הפרה-קליניות, והתפקיד האחרון שלי היה ראש המדרשה לתארים גבוהים בפקולטה לרפואה, אחת המדרשות הכי גדולות באוניברסיטה, מעל 1,000 סטודנטים לתואר שני ולתואר שלישי. ואחרי 7 שנים בתפקיד הזה הציעו לי וקיבלתי בשמחה בהסתכלות עתידית ונרגשת להיות דקנית הסטודנטים והסטודנטיות בדקנת, אז נקראנו דקנת הסטודנטים והסטודנטיות, כיום שינינו את השם לדקנת להצלחת הסטודנטים והסטודנטיות, ואולי זה משקף חלק מהחזון שלנו למקום הזה שאני עומדת בראש שלו. אז כאן אני נמצאת פה והיום, אני כבר 3 שנים בתפקיד הזה, עם עוד 2 לפניי, עם דברים שהשגנו ועם רשימה לא קטנה של דברים שאנחנו עדיין רוצים להשיג. תודה רבה על השיתוף קודם כל. היו לך 3 שנים מאוד מאתגרות, אני מניח. נכנסת בקורונה. נכון. היה לך אולי
מאורעי מאי 2021, לא יודע אם הספקת את זה, אבל עכשיו יש לך גם את המלחמה. נכנסתי אחרי מאי 20, נכנסתי באוקטובר של 21 אחרי מאורעות מאי 21. הייתי בשלהי הקורונה, והייתה אולי איזה חצי שנה שחשבנו שאנחנו כבר מתחילים מסתכלים על ימים שקטים של צמיחה, ואז כן, לצערנו, כן. אז שאלה טכנית קטנה, כשאמרת מדרשה, זה מעניין. מה ההגדרה של מדרשה? למה זה נקרא מדרשה נכון. ולא בית ספר לתארים גבוהים? כן. שאלה מצוינת, שאלנו את עצמנו הרבה פעמים, קראו לזה ככה היסטורית מדרשה, וזה עדיין נשאר. זה מאוד יפה, מדרשה. זה מדרסה בערבית. יפה, אוקיי. אני חושב, אבל מבחינה טכנית, האם יש איזה ממש הבדל עם בתי ספר אחרים, או שזה... לא באמת. מה שיפה במדרשה בפקולטה לרפואה, הפקולטה הזו בנויה ממספר בתי ספר, ובשונה ממבנים אחרים באוניברסיטה לתארים גבוהים, המדרשה בפקולטה לרפואה למעשה מאגדת בתוכה את כל הסטודנטים של הפקולטה לרפואה, לא חשוב באיזה בית ספר הם. כן. וכך גם ועדה לתואר שלישי, והתארים ניתנים במשותף. אז יש משהו יפה והוליסטי בזה שהפקולטה לרפואה יש לה יחידה אורגנית שבעצם מטפלת בכל הסטודנטים לתארים גבוהים בפקולטה מבתי ספר שונים. ועוד שאלה טכנית אבל לא טכנית, מה מאחורי שינוי השם של הדיקנט? אז למעשה הרעיון בשינוי השם של הדיקנט היה לשקף את הרצון שלנו ואת החזון שלנו בדיקנט ושל האוניברסיטה והמנהיגים של האוניברסיטה, שבעצם הדיקנט הוא איזשהו focal point, הוא איזשהו מקום שהוא המרכז לסטודנט שמלווה אותו בדרך שלו להצלחה האקדמית והאישית שלו. וככה היינו רוצים לראות את עצמנו, וזה בעצם החזון שלנו. בעצם אולי המגע הראשון של הסטודנטים עם האוניברסיטה זה אולי עם הדיקנט בעצם. כן ולא, אני חושבת זאת אומרת, בוא נגיד שסטודנט שמגיע לאוניברסיטה יקבל את כרטיס הסטודנט שלו בדיקנט, אבל זה משהו שהוא כעיקרון הוא משהו שהוא קצת יותר טכני, הוא יקבל את הכרטיס סטודנט. לגבי אוכלוסיות מוחלשות, אז כן, אז הנקודה הראשונה תהיה הדיקנט, כי חלק מהפעולות עם אוכלוסיות מוחלשות זה reaching out ולהביא אותם בכלל לאוניברסיטה, אז ברור שיש פה נקודת היכרות. לגבי שאר הסטודנטים, אני חושבת שעדיין זה המצב, וזה משהו שאנחנו בהחלט רוצים להביא לשינוי שלו, שכל סטודנט ידע שהדיקנט להצלחה שלו ושלה נמצא פה ומלווה אותו מראשית לימודיו ועד שהוא מסיים ובתקווה מוצא עבודה ומשתלב בשוק. אז זאת הייתה הפילוסופיה מאחורי השינוי של השם. אז היית ליד התמיכה והצמיחה של הסטודנטים, היית מתארת את הדיקנט כמקום שהוא דומה לפרקליטות של הסטודנטים? למה אתה מתכוון פרקליטות? מישהו שיגן על זכויותיהם? אני לא רואה את זה בצורה כזאת. זה נכון שיש לנו פה את הפונקציה של הכובל, שאם לסטודנט מיצה את כל הדרכים הקונבנציונליות שלו באוניברסיטה לפתור איזשהו עניין והגיע למבוי סתום והוא עדיין חושב שהוא צודק, יש פה כובל והוא יכול להגיש קובלנה ואנחנו נטפל בזה דרך הכובל, אבל זה לא משהו שהייתי שמה בתור ראש הפירמידה של זה התפקיד שלנו. כן. אמרת קובלנה, אני לא מכיר את המינוח. אז בוא נגיד שסטודנט יש לו איזושהי עניין עם פקולטה או משהו שהוא אוניברסיטאי והוא מרגיש שנעשה לו אי צדק ואז הוא פונה לכובל והכובל מטפל בפנייה של הסטודנט ונותן לו מענה. בסופו של דבר האם פנייתך התקבלה וצריך לעשות כך או כך או
שפנייתך לא התקבלה. ישנם מקרים כאלה, זה בטח לא הרוב, וגם האוניברסיטה משתדלת שזה יהיה מיעוט של מקרים, ולא משהו גדול. הבנתי. אז אם קצת לסבך את העניינים, מהפרספקטיבה של מדעי החברה והצד השני של האוניברסיטה, שהוא רחוק ממדעי החיים והרפואה, אז יש את ההסתכלות על הסטודנטים כאינדיבידואלים כמובן, ויש את ההסתכלות הקולקטיבית, כקבוצות וקהילות באוניברסיטה. אז איך את כדיקנית והדיקנט באופן כללי, איך אתם נוטים, כמובן שהתוכניות מעידות על זה שיש הסתכלות גם אינדיבידואלית וגם קולקטיבית, זה כאילו גם וגם. אבל לפעמים יש את הקונפליקט הזה בין הקולקטיבי לבין האינדיבידואלי, אז איך את מסתכלת על זה? איך את פותרת את זה? אז קודם כל, לא כל דבר פותרים, אבל עצם העובדה שמודעים לזה, זה הצעד הראשון לכיוון של פתרונות. אני חושבת שאנחנו בדקנט מטפלים או מלווים קבוצות ייחודיות, קבוצות מוחלשות במקרים רבים, ובאמת בליווי של אוכלוסיות שונות, אחד האתגרים זה באמת השיווי משקל או המאזן בין מתן מענים בהתאם לאופי של אותה אוכלוסייה שלה אתה נותן את התמיכה, ואיפה יש את המקומות שיכול להיות ששתי אוכלוסיות שונות מתמודדות עם בעיות דומות, ואולי דווקא פה אפשר לחבר אותם, או לחבר אותם בכלל בפעילות קמפוסיאלית. אז נכון, זה אתגרים שאנחנו מתמודדים איתם, ומנסים למצוא את המאזן שבין המענה הספציפי לאוכלוסייה שהיא פרטנית. לפעמים זה יכול לבוא ממקום של לתת מענה, לדוגמה, בשפה הערבית, גורם לאוכלוסייה הערבית להרגיש יותר בנוח, כי מענים מדובררים להם בשפה שלהם, כמו למשל בסאווה, או טיפול או עובדים סוציאליים שמדברים בערבית ומלווים את הסטודנטים. אז יש בזה משהו שהוא מאוד מאוד נוח ומרגיש במקום, וגם אתה מתבטא יותר טוב כשאתה מדבר בשפת האם שלך. מצד שני, אנחנו כן רוצים לעזור להם להגיע לרמת עברית טובה, בשביל שבסופו של דבר כן ירגישו יותר שייכות בקמפוס שברובו דובר עברית. אנחנו לא קמפוס שהוא דו-לשוני בהיבט הזה. אנחנו פרוטוקול שפת ההוראה היא עברית עם תוכניות מסוימות שיש גם באנגלית. אז כן, זה אתגר. אני בעיקר רוצה שהשורה התחתונה של מה שאני אומרת היא שאנחנו מודעים לאתגר הזה, ובפעילויות השונות שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לקחת אותו בחשבון, ומנסים ללמוד בתנועה, דברים שאנחנו עושים יותר טוב ופחות טוב, והכי חשוב, וזה מבחינתי אחד הדברים שאני רוצה שיהיה מסר בפודקאסט הזה, זה שאנחנו כתובת. אנחנו כתובת כדקנט, אנחנו כתובת כתוכניות נפרדות בתוך הדקנט, ברור, אבל אנחנו גם כתובת כדקנט לכל סטודנט וסטודנטית שרוצים באיזשהו אופן להשמיע את קולם לדקנט. כשאני אומרת לדקנט, זה לכל אחד מהמנהלים בדקנט, לעובדים בדקנט, וספציפית גם אליי. יש לי פעם בשבוע, אני עושה שעת קבלה לכל סטודנט וסטודנטית שמעוניינים להיפגש איתי. יש רישום לפגישות האלה, ובסביבות אני רואה משהו כמו 5 סטודנטים בשבוע, וכמובן שאם יש משהו שהוא דחוף, בוער עם מצוקה מאוד ייחודית שרוצים להגיע אליי, אז אני נפגשת עם סטודנטים. חשוב לי, אני דקנית סטודנטים וסטודנטיות, ובראש ובראשונה, לפני כל הדברים הגרנדיוזיים שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו פה בשביל סטודנטים, בשביל להיפגש איתם, בשביל לשמוע אותם, בשביל להבין איפה אנחנו יכולים להיות משמעותיים עוד יותר. כן, אז בדיוק ענית על השאלה הבאה שלי, שרציתי לשאול אותך,
איך את מרגישה, איך את מקשיבה לקמפוס? כי כמו שאמרת, הכל משתנה והכל בתנועה, ויש קהילות שנוצרות וקהילות שלא נוצרות, ובעיות שזה, ואז צריך כל הזמן שיהיה מישהו בשטח, מישהו שיקשיב, מישהו שישמע מה משתנה. אבל אם את נפגשת עם סטודנטים, וכמובן כל הצוות בדיקנט וכל המדורות גם נפגשים כל הזמן עם סטודנטים, אז בעצם זאת התשובה, שהאינפוט הזה, הרצפטורים האלה, הם מה שיוצר לך כדיקנית את התמונה העכשווית על הקמפוס. נכון, אני נפגשת גם עם סטודנטים באופן פרטני, אם סטודנט רוצה להיפגש, אם תבוא קבוצה ורוצה להיפגש איתי, זה גם כן, אני אשמח לעשות את זה. יותר מזה, הרבה פעמים, והנהגתי את זה בשנה האחרונה, ואני חושבת שזה הוכיח את עצמו, גם אם סטודנט מגיע עם בעיה פרטית שלו, לפעמים הבעיה הפרטית שלו היא מאירה לי אור או זרקור על משהו שהוא מערכתי, ואז אני יכולה לפתור את הבעיה המערכתית, או לפחות להתייחס אליה, או לפנות למי שאמון על לפתור את הבעיה הזאת. אז כן, אני מעודדת סטודנטים לפגש, לכתוב, אני בראש ובראשונה פה בשביל הסטודנטים. בנוסף, אנחנו גם נפגשים עם פקולטות שונות, עם גורמים אנושיים בפקולטות שונות, בשביל לקבל את הקולות מהשטח מבחינת הסטודנטים. יש לנו בכל אחת מהפקולטות היום, חוץ מאשר בפקולטה למשפטים, אבל שם הארגון הניהולי הוא טיפה שונה. יש לנו יועצות חינוכיות, שייכות למדור התמדה ויף, שזה ייעוץ פקולטטי, והן נפגשות גם כן עם סטודנטים בפקולטות, שומעות את הדברים מהשטח, ושוב, זה גם דברים פרטניים וגם דברים שהם לפעמים מערכתיים, ואנחנו כל הזמן בקשר איתם, וזה עוד דרך בשבילנו לקבל את הקולות מהשטח ולהבין איפה אנחנו יכולים להיות יותר משמעותיים. כן. אז לפני שאנחנו עוברים לנושא הבא, אבל יש עוד משהו מאוד חשוב שרציתי להתייחס אליו, וזה העניין של, אני לא רוצה להגיד חוסר אימון או חוסר שייכות, כי אני לא יודע מה מבין אלה, אבל תחושה שאם יש לי בעיה אז אין לי כתובת. והפודקאסט הזה ועוד יוזמות אחרות, כאילו המון יוזמות, באות בשביל להוכיח את ההפך, שיש כתובת, אבל עדיין, אם מישהו שומע את הפודקאסט הזה וקשה לו לפנות, מכל מיני סיבות, קודם כל, מה את, כאילו, כדיקנט, מה את חושבת שצריך לעשות, ואיזה עצה, כאילו, חוץ מלפנות, את נותנת לסטודנט הזה או לקבוצה הזאת? עצה ברמה של איך אני מביא את עצמי לפנות? אולי גם עצה אליו, אבל גם באופן מערכתי כזה כולל. מה ההסבר של הדבר הזה? למה, כאילו יש הסברים, אבל מה את חושבת על העניין הזה? אז קודם כל, אני חושבת שעם תחושות, בוא נתחיל בזה שעם תחושות לא מתווכחים. זה שמישהו מרגיש משהו, הוא מרגיש, אתה לא מתווכח איתו, אל תרגיש, או אין לך מה להרגיש. זה נקודת המוצא. עוד משהו, מדרגה מעל נקודת המוצא הזו, שעם תחושות לא מתווכחים, אני מאוד רוצה שכולם ירגישו יותר טוב ממה שהם מרגישים. זה עוד נקודה, לא תמיד יש מה לעשות בעניין הזה, כמו למשל, אתן לך דוגמה שהיא דוגמה שהיא בוערת, היא דוגמה שהיא קשה, אבל חשוב להבין שלא תמיד יש מה לעשות בעניין הזה. וזה למשל לעניין המעונות. אחד הדברים זה שאנחנו מטפלים בשיבוצים במעונות. יש במעונות מספר מוגדר של מיטות. יש הרבה יותר סטודנטים שזקוקים למעונות מאשר מעונות שיש לנו להציע. יש מעונות שמתקבלים לפי קריטריונים, למשל באיינשטיין, ומעונות שיותר לפי הגרלה בברושים. הגרלה זה הגרלה, לפעמים אתה לא עולה בהגרלה, אז אתה יכול להגיש ערעור, אבל לא כל ערעור יכול להתקבל. כן. אז אני מבינה שמישהו יכול להרגיש פגוע, מיואש, שלא שומעים אותו, שלא רואים את המצוקה שלו,
כשהוא לא מקבל מעונות. מצד שני, אני כבר אומרת כאן, עם כל הכאב שבזה, שלא כל מי שלא מקבל מעונות, אנחנו יכולים לתת לו מעונות. אז יש דברים שאין להם פתרונות. ואם זאת התחושה, אם זה הבסיס לתחושה לא טובה, לא לכל דבר שיש תחושה קשה ממנו, אנחנו יכולים לתת פתרון בגלל אילוצים. אז בונים עכשיו עוד מעונות, אני מקווה ש... איפה? בונים לא באזור שמה של המעונות של פרושים, יותר לכיוון העלייה. אוקיי. אז בונים שם עוד 2 מבנים, בתקווה יהיו עוד 1,000 יחידות, וזה ייקח 2 לפחות, בהנחה שהכל הולך לפי התוכניות. אז אנחנו מקווים שהמצוקה תפחת, למרות אני מפחד שזה לא יהיה כמו בכבישים, שבונים את הכבישים אבל הפקקים פשוט זזים קצת יותר. כן. אבל כן, אבל זאת בעיה, וזה משהו למשל שאין לי לתת לו פתרון. זה נורא חשוב להבין שיש דברים שניתן לפתור אותם, ויש דברים שלא ניתן לפתור אותם. כן. הדבר שאני כן מוכנה להגיד, ואני אומרת אותו בכל הכנות, זה שלשמוע אני מוכנה, אבל לא לכל דבר אני יכולה לתת פתרון. לא, לשמוע זה לפעמים מספיק. אז אני מוכנה לשמוע, מוכנה להקשיב, שלהקשיב זה דרגה יותר גבוהה מאשר לשמוע, מוכנה להקשיב. במקומות שניתן לסייע, אנחנו מנסים למצוא כל דרך אפשרית, אבל אתה יודע, לא לכל דבר יש מענים. לפעמים אתה מגיש לסיוע כלכלי, ולפי הקריטריונים שיש לך, אתה זכאי לסיוע כלכלי מסוים, ולא ליותר. אין מה לעשות, זה המצב. אז אני מאוד מאוד מקווה שברמת התובנה מהראש אפשר לקבל את זה שלא לכל דבר יש מענה. תובנה מהבטן ומהלב לפעמים זה מענה, בדיוק, לא לכל דבר יש פתרון. ברמת להבין את זה. ברמת התחושה אני מבינה שזה יוצר תחושות קשות כשאין פתרונות. האמת שהתחושות הכי קשות לפי דעתי, גם כמישהו שחווה קצת מהחוויה הזאת, זה לא שאין פתרונות, זה התחושה שאין למי לפנות. שזה עובדתית לא נכון, כאילו יש למי לפנות. אני חושבת שיש, בוודאי שבכל סטודנט שמשוייך לתוכנית ספציפית, קודם כל יש בתוכנית סגל לא מבוטל שמטפל בסטודנטים מאותה תוכנית, והוא קודם כל הכתובת של אותו סטודנט. אז כן, אז יש למי לפנות. אם זה משהו שהוא יותר מערכתי, אז כן, אפשר גם להגיע אליי. אני מבטיחה לנסות, אני לא יכולה להבטיח שלכל דבר יש פתרונות. נגיד אחד הדברים שאין להם פתרונות, אבל אני מקווה שיווצר פתרון בקרוב, זה לא רק העניין של מספר החדרים במעונות, זה גם העלויות של המעונות. תראה, העלויות, נכון, אבל בקונטקסט של תל אביב, זה עדיין יותר זול מאשר מחוץ למעונות. האמת שסטודנטים מוצאים דברים יותר זולים מחוץ למעונות. אז טוב מאוד, אני שמחה לשמוע. כן, אבל זה נהיה יותר ויותר קשה, נכון, אני יודעת ספציפית אחרי הקורונה. רק בגלל שגם עשו פה המון תמות, ולמעשה הרבה מהדירות שהיו מיועדות להשכרה, הפכו להיות דירות שהן יותר יוקרתיות והן פחות מתאימות לסטודנטים. הרבה מהדיור שהיה פה באזור של האוניברסיטה שגרו בו, סטודנטים ואפילו בדירות של מספר סטודנטים, כן. ושאנשים שמחו להשכיר לסטודנטים, כרגע ברגע שהבניינים האלה עברו שיפוצים, פחות נוטים להשכיר לסטודנטים, וזה הוריד את ההיצע. תל אביב עיר יקרה, אני חושבת שהמעונות הם פתרון נהדר למי שמקבל את המעונות. העלויות של המעונות ביחס לתל אביב, ביחס למה שנותנים המעונות, אני חושבת שזה בגדר הסביר, על זה אין לנו יותר מדי שליטה. על זה אין שליטה, על העלויות האלה. זה שוב, אתה יודע, מסוג הדברים שאתה צריך להבין על מה אתה יכול להשפיע ועל מה אתה לא יכול להשפיע. אז זה משהו שאין לנו איך להשפיע. אנחנו יודעים שאנחנו במצוקה ובונים לכם עוד יחידות כאלה.
מצד שני, ישנו מדור לסיוע כלכלי בדקנט, וניתן להגיש בקשות לסיוע כלכלי. וגם יש לנו עוד קרן שהיא אמנם קרן מאוד מאוד קטנה, ואנחנו לא יכולים לתת ממנה הרבה כסף, אבל מישהו שנתקע ואין לו אוכל במקרר, אז יש לנו קרן דקן שמיועדת למטרות כאלה. זה לא שאני מעודדת להגיש לקרן הזאת יותר מדי, כי היא מאוד קטנה, והאפשרות לעזור ממנה היא מאוד מצומצמת ומוגבלת, אבל האפשרות קיימת, וזה באמת ברמת עזרה ראשונה ופלסטר. אוקיי, תודה על התשובה המפורטת. אז אם ממשיכים קצת בקשר למענה ולפנייה ולמחשבה הזאת, להרגשה שיש למי לפנות, בעצם זה הצעד הראשון בשביל להגיע למה שנקרא שייכות לאוניברסיטה. להרגיש שאני באמת, יש לי שייכות למוסד הזה, בערבית קוראים לזה חרם, כי זה באמת, זה כמו משהו קדוש, כמו באמת בית מדרש, מדרסה. ואחד המושגים המאוד מעניינים שפגשתי, זה מושג שקוראים לו, זה בא מארכיטקטורה ותכנון ערים, קוראים לו the right to the city. זאת אומרת שלאינדיבידואל ולקהילה צריך להיות זכות לעיר, the right to the city, אבל ההגדרה של זה, זה לא שהם, יש להם זכות, זאת אומרת שהם מקבלים שירותים דומים לאנשים אחרים, אלא זה שהם מרגישים שיש להם את המנדט לשנות דברים במקום הזה. זה בעצם הרמה היותר גבוהה של השייכות. אז אני מרגיש שבסאווה נגיד, יש את המעטפת הזאת, החמה, שהסטודנט יכול להרגיש שיש לו, יש מי שמקשיב לו, הסטודנט הערבי במקרה הזה. אז האם את חושבת שכדקנט צריך גם לחשוב צעד נוסף בשביל להנגיש עוד יותר דברים? בעצם זה חלק מהמטרה של הפודקאסט הזה בעצם, של גם להסתכל איך מקבלים החלטות, מי מקבלים החלטות, מי האנשים מאחורי הקלעים, כאילו אנשי מפתח. אז מה את חושבת שאפשר לעשות יותר בשביל להנגיש את הקמפוס באופן שהוא דומה ל-The Right to the City? שאלה מעניינת שאני צריכה טיפה לחשוב על הדבר הזה. כעיקרון, וזה אולי מתחבר עם משהו שתכננתי לדבר עליו בהמשך, לגבי החזון שלנו כדקנט. אז החזון שלי, שלנו בדקנט, הוא בעצם לא רק ללוות אוכלוסיות ייחודיות, אלא בעצם לעשות outreaching לכל הסטודנטים בקמפוס, בכל מיני פעילויות שהן פעילויות מעצימות לסטודנטים בקמפוס. ואנחנו ממש מתחילים בתנופה הזאת בשנת הלימודים הקרובה. אם זה בסדנאות, למשל בסדנאות כתיבה לסטודנטים תואר ראשון, בשביל לעזור לפקס לקראת השלמת משימות של כתיבה. זה לא כל כך הדרכה באיך לכתוב, אלא תבוא בבוקר, תניח את הטלפון למשמרת, תכתוב איזה משימה אתה רוצה לעשות היום, תצא בסוף היום הזה, השלמת את המשימה. ובאמצע יש גם ארוחת צהריים וקצת פגישה עם חברים, משהו כזה, עזר לכתיבה, בדיוק. זה חלק מהתוכנית הזאת. יש לנו גם תוכנית שהיא בהקמה ותקרה השנה, עם כל מיני סדנאות העצמה לסטודנטים בתארים גבוהים, תואר שני ותואר שלישי, איך אני מנהל את הזמן שלי, איך אני עושה את ה-work-life balance, איך אני עובד בצוות כשאני בקבוצת מחקר, איך אני עושה פרזנטציות יותר טובות בשביל לבוא אחר כך לרעיונות עבודה. אז אנחנו עושים גם במסגרת דקנט, יש לנו פה מרכז לפיתוח קריירה, אז יש לנו בנוסף בשיתוף פעולה עם מרכז הספורט, עשינו את זה בשנה שעברה ואנחנו נמשיך עם זה גם השנה,
חמישה ימים בשבוע, שעה ביום, פעילות כמו יוגה או פילאטיס, ואחת הספריות בקמפוס, יש שם מזרונים, וזה לבוא ולהתרגע. עכשיו, כל הפעילויות האלה, למה אני מספרת עליהן? מעבר לפעילות עצמה, זה גם עוד מקום שבו סטודנטים למעשה פוגשים סטודנטים מהקמפוס, גם מזרח פוגש מערב, וגם אוכלוסייה כזו פוגשת אוכלוסייה אחרת, ואנחנו מאמינים שבנוסף למטרות האחרות של הפעילויות האלה, זה גם עוד סוג של כור היתוך בשביל סטודנטים להכיר סטודנטים מתוך הקמפוס, ובזה ליצור לך מין עוד קבוצת ייחוס ועוד חברים ועוד ממשק. אני חושבת שהדברים האלה בסופו של דבר ממנפים את השייכות שלך לקמפוס, כי אתה לא מרגיש, אנחנו מקווים, שזה יעזור לך להרגיש פחות בודד ויותר שייך ויותר יכול להתחבר לסטודנטים אחרים ממקומות שונים ולבוא עם רעיונות שונים ועם בכלל ממשק של שיתופי פעולה. אני מקווה שזה יצליח לנו השנה. אנחנו עשינו מין כזה פיילוט בשנה שעברה שהיה מאוד מאוד מוצלח, ואנחנו מקווים שזה יעבוד טוב. תחושת שייכות זה דבר שבאמת אנחנו מאמינים שאם אנחנו כדקנט והאוניברסיטה כאוניברסיטה, אבל אנחנו כגוף באוניברסיטה שמאוד חזק עוסק בזה, ניתן עוד ערך מוסף לסטודנטים בנוסף לערך האקדמי המאוד גבוה שהם מקבלים, זה בפירוש גם יפעל לכיוון הגברת תחושת השייכות. יש גם את כל הפרויקט של ה-CX בקמפוס, שאני מניחה שאתה שמעת עליו, שזה נקרא Campus Experience, שהאוניברסיטה לקחה לעצמה כמטרה להעצים ולהעשיר את חוויית הקמפוס של הסטודנטים, שלא רק יבואו לפה ללמוד, אלא שיהיה להם עוד ערך מוסף לדבר הזה, אם זה כל מיני תוכניות ליווי או שיפור שירותים מסוימים או דברים כאלה. זה בסופו של דבר גם ישדרג את חוויית הקמפוס של הסטודנט, ובאופן שכזה גם את אותם מכשולים או את אותם נקודות שבהם יכול להיות שסטודנט מרגיש פחות שקולו נשמע, אבל זה ייתן לו יותר פלטפורמות. כן. אז מה זה כולל ה-CX? CX למעשה זו תוכנית קמפוסיאלית מאוד, שהיא חלק מתוכנית עוד יותר גדולה, אבל החלק של ה-CX זה ה-Campus Experience, שבעצם כולל בתוכו הסתכלות רחבה של חוויית קמפוס. יש חוויית קמפוס לסטודנטים, יש חוויית קמפוס לעובדים. ההנהלה של האוניברסיטה לקחה את ההנהלה ושיווק ואסטרטגיה, לקחו את זה כמשימה לשפר בצורה משמעותית את חוויית הקמפוס לדיירי הקמפוס. אם זה עובדים, סגל אקדמי, סגל מנהלי וסטודנטים. וזה כולל נגיד התייחסות לכל נגיד כל העניין של הנראות של הקמפוס, או שזה משהו שהוא יותר... זה גם. אוקיי. גם העניין של המסעדות בקמפוס? כן. אוקיי, יפה, זה טוב. כן. זה משהו, זה הסתכלות הוליסטית על איך משפרים את חוויית הקמפוס. כל דבר שאנחנו לא מדברים כרגע על יש בתוך חוויית הקמפוס גם את הרלוונטיות של הלימודים שאני לומד למה שאני אעשה אחר כך. אבל גם הרבה מאוד ברמה של המערכת שמסביב, שגורמת לזה שהחיים בקמפוס יהיו בתחושה יותר טובה. כן, וכאילו בהסתכלות שלך, את חושבת שזה משהו שהוא באמת גבוה בסולם העדיפויות שלך כדיקנית? בוודאי, זאת אומרת, אנחנו רוצים להאמין, לקוות שהרבה מאוד מהפעילויות שלנו הן מחוברות להעצמת חוויית הקמפוס לסטודנט. ולא רק חוויית הקמפוס, אנחנו גם מאוד
מוכוונים בפעילויות שלנו בשביל להעצים את הסטודנט, גם מבחינה אישית, גם לתת לו מעטפת של תמיכה שתעזור לו להצלחה האקדמית שלו וגם להצלחה אישית. זאת אומרת, זה, אם הייתי צריכה להגדיר את החזון במשפט אחד, זה החזון, תוך כדי שיתוף פעולה עם כל הגופים האוניברסיטאיים השונים, כולל אגודת הסטודנט. האם זה כולל גם קהילה? כאילו מחוץ לאוניברסיטה? אז יש לנו מדור בדקנט, שנקרא מדור להשפעה חברתית, שאחד הדברים שהוא, יש לו כמה תוכניות, אחת זה מתחברים, השנייה זה מתחברים פלוס, שמדובר על קורסים אקדמיים שמשלבים עשייה חברתית. זאת אומרת, בעצם הנגשת האקדמיה לקהילה, דרך הסטודנטים. אז כן, אנחנו רוצים להרגיש שאנחנו גם מחוברים בעשייה לקהילה. אני חושב שזה מאוד חשוב. אני אישית צריך לעשות שיעורי בית על זה, אבל אני אישית מרגיש שזה מאוד חשוב גם לחברה הערבית ספציפית, העניין הזה של הקשר עם הקהילה. עם הקהילה הערבית או עם הקהילה בכלל? עם הקהילה הערבית. סטודנטים שלמדו קורסים, אבל זה... אז יש אצלנו את רחלי ברשבסקי, היא ראש המדור להשפעה חברתית. שווה ליצור קשר ולחשוב ביחד על... עכשיו, הגענו לעניין, גם אם מדברים על החוויה הקמפוסיאלית והחוויה של הסטודנט בקמפוס, אי אפשר לא להתייחס למה שדיברנו מקודם, על האופציה או למנדט לשנות דברים בקמפוס, ופה אנחנו חייבים לדבר על אגודת הסטודנטים בעצם. אז האם קודם כל את יכולה ככה לתאר את מערכת היחסים בין הדיקנט לבין האגודה? אז אני שמחה על מערכת יחסים מצוינת בין הדיקנט והאגודה. אני חושבת שהמטרות העל שלנו הן מאוד מתממשקות, וזה המיטביות של הסטודנט באשר הוא סטודנט בקמפוס. הדיקנט והאגודה הם מסתכלים בזוויות אחרות. הדיקנט הוא גוף מקצועי, אנחנו נותנים שירותים מקצועיים, ובעצם זה הכותרת שלנו בעניין הזה. אני חושבת שהאגודה, אבל אני לא אגודה, אז אולי אתה צריך לשאול אותם איך הם רואים את התפקיד שלהם, אבל איך שנראה אותם, הם בעצם הגוף שמייצג את הסטודנטים בקמפוס. ובתור הגוף שמייצג את הסטודנטים בקמפוס, והגוף שנותן שירותים מקצועיים לסטודנטים בקמפוס, ברור שיש לנו הרבה מאוד נקודות ממשק. יכול להיות שזה בעבודה משותפת, וזה לא סתם שאנחנו נמצאים באותו בניין, יש פה איזשהו היגיון מסוים. אני עובדת בצמוד מאוד עם דניאל זילבר, שהיא יו"ר האגודה. יש לנו פגישות שוטפות אחת לחודש, בקטע של שיתוף רעיונות, של סיעור מוחות, של קידום פרויקטים משותפים, של תוכניות שאנחנו עושים בשיתוף פעולה. אז הממשק שלנו איתם הוא באמת איזה נגיד שיתופי פעולה יש? תראה, יש לנו תוכניות למשל של, זה במסגרת התוכניות שלנו לשנה הבאה, של חלק מהסדנאות לסטודנטים שהן ממומנות ביחד עם האגודה, קצת אגודה. יש לנו מתחם שהוא מתחם חדש, קראנו לו מרחבים, איפה שיש את החדרי טיפול של הדיקנט, יש שם גם מתחם של אגודת הסטודנטים, אז אנחנו שם ביחד באותו מתחם. אנחנו נעזרים בהם כשאנחנו צריכים למשל שימוש בחדר מדי פעם, או במפלט שזה המועדון, אז אנחנו גם משתמשים בזה. אני חושבת שככל שניתן אנחנו חולקים משאבים מסוימים שהם משותפים, ומנסים לעבוד כמה שיותר בשיתוף פעולה. הפילוסופיה שלי באופן עקרונית אומרת שאחד ועוד אחד שווה 3, אפילו שזה לא מתמטי. כן. זה נשמע טוב, אבל...
אז אני אשמח לשתף אותך בחוויה האישית שלי, ואני יודע שהיא חוויה לא רק אישית, היא חוויה של לא מעט סטודנטים ערבים בקמפוס, והיא העניין של היחס עם האגודה. עכשיו זה מחזיר אותנו לכל העניין של ההסתכלות האינדיבידואלית מול ההסתכלות הקולקטיבית, של הקהילה, של הקבוצה, של הלאום, אם את רוצה, של השפה וכולי, של התרבות. אז החוויה היא שבגלל שהאגודה היא גוף מאוד פוליטי, בעצם מי שנמצא באגודה והמנדט באגודה זה דרך תאים פוליטיים שכאילו מעורבים בקמפוס וסטודנטים בוחרים אותם בבחירות דמוקרטיות בכל פקולטה. ומה שקורה במבנה הזה, בסטרוקטורה הזאת, זה שבגלל שיש אחוז נמוך של סטודנטים ערבים, כאילו תוסיפי לזה גם התחושה שהם לא תמיד engaged בכל הפעילויות האלה של בחירות והשפעה, של מה שדיברנו מקודם. שלא מרגישים נוח להיות, אתה מתכוון? לא מרגישים נוח חלק, לפעמים מרגישים פשוט שאין טעם, כאילו ממילא אין, כאילו גם אם אנחנו מביאים איזשהו נציג אז הוא לא ייקח את זה בבחירות, הוא לא ינצח בבחירות כי יש מבחינה כאילו סטטיסטית קשה מאוד שהוא ייקח או משהו כזה. האם אתה חושב שזה נכון, זאת אומרת, א' זה שאלות שכמובן צריך לעבוד מול האגודה ולא אנחנו, כי אני לא מייצג את האגודה, אבל זאת שאלה שלי כרגע. האם נכון לעכשיו או בכלל המקום של הנציג הערבי היפותטית באגודה הוא על משבצת של נציג ערבי או על משבצת של סטודנט? עכשיו יש את הבחירות בפקולטה שהנציג הוא הנציג של הפקולטה. אוקיי, זה לא קשור לערבי יהודי. אוקיי. אבל מה שקורה זה שמרוב שיש מחסור בקולות של סטודנטים ערבים, אז מה שדיברנו מקודם על הרצפטורים האלה, על להרגיש את הקמפוס, בעצם אין לך קול של כל הקהילה הזאת באגודה. כי הם לא נבחרים באגודה. כי לא נבחרים ואין דרך בעצם, זה לא שהאנשים באגודה הם אנשים שהם לא רוצים לשמוע, להפך, נכון. אבל המבנה הזה של הבחירות ושל זה, יוצר מצב שקשה לשמוע קול כזה באגודה. זה מעניין, האם אתה חושב שזה היה עוזר לדוגמה אם היו מגדירים באגודה שמתוך הנציגים שנבחרים, בהנחה שיש מספיק מועמדים ערבים, צריכים להיות איקס ערבים? פתרון מצוין. אתה חי עם זה בשלום? אני חושב שזה פתרון מאוד טוב. בהנחה שיש מועמדים. ברור. אז זה פתרון X. יש עוד כמה אפשרויות לדון בזה. ניסיתם לדבר עם האגודה על זה? האמת שהאינטראקציות שלי עם האגודה היו באופן כאילו היסטורי דרך הקבוצה של הדבקה. יש לנו קבוצת דבקה בקמפוס. ריקודים. ריקודים. אנחנו מאשרים לכם את הריקודים. כן. בדקנת אנחנו מאשרים פעילויות, בדבקה תמיד אנחנו מאשרים. אני התחלתי את זה, אני ועוד כמה חברים ב-2010. זה קיים עד היום, למרות שבשנה האחרונה נכון, יש סלסה. סלסה יש יותר. כן, סלסה יש, אבל בשנה האחרונה יש הפסקה בגלל כל העניין של המלחמה. אבל אני בקשר עם האגודה, הייתי בקשר דרך העניין של הקבוצת דבקה. והם אישרו, וזה כמובן היו תקופות יותר טובות, פחות טובות, זה תלוי באנשים ובתקופה. אבל אף פעם לא היה, אני לא יודע אם דרך התאים הפוליטיים היו פניות בנגיד הצעות כמו שעכשיו הצעת, שהן הצעות של נגיד ממש שריון מקום. אבל לא, אבל אני חושבת יש הבדל, אבל אולי מה שאני אומרת זה לא נכון, אז אתה מוזמן לתקן אותי. יש הבדל בין שריון, בין תאים פוליטיים, לבין שריון, אבל עוד פעם, אני לא אגודה וזה באמת דיון שצריך לנהל עם האגודה ולא איתי, אבל לדעתי האגודה משתדלת היום, עד כמה שאני יודעת,
להיות מאוד א-פוליטית. אי אפשר. ישנם תאים, ויש תאים שהם מכל הקצוות. יש תאים שהם מאוד מאוד ימניים, יש תאים שהם מאוד מאוד בקצה השני, ויש גם באמצע, אבל והאגודה כאגודה היא נותנת חסות לכל התאים הפוליטיים האלה. חסות לכל התאים הפוליטיים שהם נמצאים מיוצגים דרך האגודה, או... לא. אני לא חושב לא. שיש קשר בין התאים הפוליטיים ישיר אז ובין האגודה. נכון, אבל זה לא שהתאים הפוליטיים מיוצגים באגודה. יש תאים פוליטיים באוניברסיטה, נכון. יש להם התממשקות מסוימת עם האגודה. האגודה מכירה בהם, בסדר? אבל האגודה עצמה היא לא פוליטית, לאגודה אין אג'נדה פוליטית כאגודה. זה לא שיש לה אג'נדה פוליטית ככה שהיא מאוד מובהקת, נכון. אבל כשיש לך נגיד רוב באגודה שהם באים נגיד מתא ספציפי מסוים. אבל הרוב באגודה לא מגיע לדעתי מתאים, אלא מהבחירות שהם לאו דווקא תאים. יש תאים ויש את הנציגים של האגודה, אבל עוד פעם, באמת שזה דיון שהכי נכון לעשות אותו מול האגודה. אני כן רוצה להגיד את ההתרשמות שלי, עוד פעם זה התרשמות, והחוויה, עוד פעם עם חוויה לא מתווכחים, אז אני הכי נוח לי לדבר על זה. חוויית העבודה שלי עם האגודה היא מצוינת. אני חושבת שהאגודה מסתכלת על מכלול הסטודנטים בקמפוס, ועושה את מיטב ומירב מאמציה, לתת תמיכה לכל אוכלוסייה ולכל פרט שמגיע אליה עם צורך ובקשה מסוימת, וגם להם יש, אתה יודע, את המגבלות, כמו שדיברנו עליהם קודם, של משאבים וכל הדברים האלה. כקמפוס, אנחנו מבין הקמפוסים בארץ יותר מכילים מגוון של דעות. לפעמים זה לא קל, ולפעמים זה לא קל לאנשי סגל לקבל את מכלול הדעות, וזה בטח לא קל גם לסטודנטים לקבל דעות שהן קיצוניות, אבל זה חלק מהתרבות הארגונית שלנו, שאנחנו בנויים לקבל דעות שונות, ואנחנו נלחמים על הזכות של כל אחד להביע את דעתו. ואם אתה קצת מכיר את ההיסטוריה של השנה האחרונה הזאת, מגיע קרדיט גדול. לנשיא שלנו מגיע קרדיט גדול מאוד, בקטע של באמת להילחם על חופש הביטוי של כל קבוצה פה, שהיא קבוצה לגיטימית, ועד כדי באמת לפנות לגורמים שהם גורמים חיצוניים בשביל שיאשרו הפגנות, גם אם זה לא במיינסטרים של החברה ברגע זה. זה לא תמיד קל, זה גם הרבה פעמים נתקל בביקורות ציבוריות, אבל זה קו ההתנהלות של המוסד. גם בתוך הדבר הזה אנחנו כן הצבנו קווים אדומים מסוימים, כמו למשל שהפגנות נערכות בכיכר אנטין ולא בתוך הקמפוס, ולא משנה מה הכותרת של ההפגנה. בשנת הלימודים הקודמת אנחנו הגבלנו הפגנות, או לא אישרנו פעילות פוליטית בתחילת הסמסטר, כי באמת היינו, אתה יודע, מצב מאוד טורבולנטי, ואתה לא רוצה להכניס לזה עוד אלמנטים. שמן למדורה. בדיוק, לא להוסיף עוד שמן למדורה. יש מורכבות זה נכון שהמורכבות של הערבים יהודים היא מורכבות לא פשוטה באוניברסיטה, במדינה בכלל, ובהרבה מאוד מקומות, ויש לנו עוד שיתוף פעולה אחד שהוא מקסים, חשוב ופורה, עם הנציבות למגוון שוויון וקהילה, עם יחידה של פרופסור נטע זיו. וכן, בהרבה דברים אנחנו לומדים בתנועה, מנסים לעשות את המיטב,
ובעיקר מנסים להכיל כן. כמה שאפשר יותר, זה לא תמיד קל. אז אני חייב פה גם לשתף אותך ולתת קרדיט לאוניברסיטה בשנה האחרונה, במיוחד בהשוואה עם שאר האוניברסיטאות בארץ, שאני חושב שבי פאר אוניברסיטת תל אביב התנהלה בצורה מאוד מאוד מכובדת ומכילה ודמוקרטית כלפי הסטודנטים, וזה מנוגד כמובן לאטמוספירה הכללית כאילו שנמצאת מחוץ לקמפוס, אפילו מנוגד ממש באופן ככה מאוד ברור, כי חופש ביטוי זה כבר לא מובן מאליו היום מחוץ לכותלי האוניברסיטה, ספציפית לסטודנטים הערבים אני מתכוון. אז רק בשביל לסגור את העניין של האגודה, כי זה חשוב לי, אני חושב, כאילו, מי ששומע את הפודקאסט הזה, זה לא בהכרח בשביל להגיד שהאגודה לא בסדר וצריך לעשות ככה וככה, אבל צריך להתחיל לחשוב בעצם, כי חלק מהשייכות האמיתית ובאמת החוויה הקמפוסיאלית, זה להרגיש שיש לי say ויש לי גם say שמשנה דברים בקמפוס, וזה קורה דרך האגודה. אז אם, כאילו, גם אפילו מחשבה על אגודה אלטרנטיבית, זה מחשבה לגיטימית בעיניי, גם כקלף מיקוח לפעמים, כאילו לא בהכרח כמשהו שהוא חייב לקרות, אבל זה משהו שהוא אופציונלי. אבל מה שאמרת מקודם על זה שצריך לפתוח בשיח, ככה יותר... אני חושבת שזה לא תור התחלה, אני חושבת, לדעתי, עוד פעם, אני עונה לך מהבטן, אבל גם קצת מהראש. אני חושבת שהאגודה אלטרנטיבית לחברה הערבית זה לא טוב. למה? כי אני חושבת שהאגודה, החזון של האגודה, זה לייצג את כל הסטודנטים בקמפוס. זה התפקיד שלה. היא לא תתחיל לעשות אגודה אלטרנטיבית, ולא יתחילו להיות אגודות אלטרנטיביות לסטודנטים יוצאי אתיופיה, או ליוצאי החברה החרדית, או ליוצאי החברה הערבית. זה בדיוק המקום שבו זה צריך להיות המקום שמאגד, ואת הפעילויות הספציפיות, שאלת אותי בהתחלה לגבי אינדיבידואל ולגבי חיבור. כן. אז האגודה זה בדיוק, לדעתי, המקום שצריך להיות הקולקטיב. צריך למצוא את הדרך שהקולקטיב הזה יהיה נכון. ואם אתה שואל אותי, בתור התחלה, בוא נגיד שאם באוניברסיטה יש היום 16% סטודנטים ערבים, שזה די מתקרב לאחוז באוכלוסייה. נכון. זאת אומרת, זה כמעט בסדר. אם באוכלוסייה זה 19% ובאוניברסיטה זה 16%, אנחנו לא מאוד רחוקים. נכון. זה יפה. האחוז של הייצוג באגודה הוא אפס. לא, הוא לא אפס, אני במקרה ביררתי את המספרים, זה 4 מתוך 75. אבל זה לא... יש 4, וואלה, כל הכבוד. זה לא 4. אני לא ידעתי שיש 4. אני שאלתי את דניאל, כי ידעתי שאתה הולך לדבר איתי, ורציתי שיהיה לי את המידע הזה. סטטיסטיקה טובה. וכשאני שמעתי שאלה המספרים, אמרתי לדניאל, את יודעת, אבל האחוז באוניברסיטה זה 16%, 16% מתוך 75 זה יותר מ4. אז זה צריכה להיות השאיפה. השאיפה צריכה להיות שבאיזשהו מקום יהיה איזשהו ייצוג, ויכול להיות, זאת אומרת, זו אופציה אחת לחשוב על ייצוג, מצד שני, האם הייצוג צריך להיות פר לאום, או פר דברים אחרים, זה גם כן משהו שאפשר לחשוב עליו, ואני באמת, אין לי את התשובה לדברים האלה, ויש מקומות שאני לא באמת יכולה לענות עליהם, כי פעם אחרונה שהייתי סטודנטית, זה היה במאה הקודמת. לא רחוק, בסדר. זה היה במאה הקודמת, ועוד מעט הנכדה שלי תהיה סטודנטית, זה בערך נותן לך את הפערים, אז אני באמת, אבל זה בטח ובטח שווה את השיח, את המחשבה ואת הלפתוח הזה, וזה בטוח הצעד הראשון. כן. אני מאוד שמח לשמוע את דעתך, אני גם אחשוב על זה אישית ואציע לחברים, ואני מקווה שמי ששומעים את זה גם יחשבו על הכיוונים האלה. ושאף אחד לא ירתע מלהציע את עצמו ומלעשות דברים. תשמע, תמיד אפשר, להיכשל תמיד יש זמן.
אבל שווה לנסות להצליח. כן. אז אנחנו כנראה שכאילו צריכים לסיים עוד מעט, אז שאלה אחרונה, עכשיו אמרת נכדה, אז הנכדה גם מגיעה לביולוגיה שהיא בכיוון אחר תראה, לגמרי. כרגע הם נמצאים בשליחות בארצות הברית, אני חושבת שהעולם יהיה פתוח לפניה למה שהיא תרצה לעשות. כן. טוב, אז אם את רוצה להגיד איזה משפט אחרון למי ששומע אותנו, ככה. אז עוד פעם אני אחזור במשפט האחרון לחזון שלי לגבי הדקנט. אני רוצה שהחזון שלי הוא שכל סטודנט וסטודנטית באוניברסיטת תל אביב ידע שהבית שלו הוא בדקנט להצלחת הסטודנטים והסטודנטיות. החזון שלנו והמטרה שלנו היא להעצים כל סטודנט וסטודנטית בקמפוס, גם להצלחה מקצועית וגם להצלחה אישית, ואנחנו פתוחים לרעיונות חדשים. אנחנו גוף שרואה את עצמו היום כגוף משתנה ומתחדש ופתוח לקולות מהשטח, ונשמח לשמוע מכולם ושתדעו שאנחנו כאן. אז אני קודם כל מודה לך על השיחה הנעימה מאוד הזאת, ואני מודה לך על הפתיחות וגם על הקבלת פנים ועל זה שנתת מהזמן שלך. ובואי נקווה שביחד רק נצליח ונצליח עוד יותר. בכיף, יופי, תודה רבה. אז פרופסור דרורית, תודה רבה לך, ותודה לכל מי ששומע אותנו, להתראות בפודקאסט הבא.